ערב טוב ושבת שלום. חקלאים מודאגים בקיבוץ יחיעם התפללו השבוע לעצירת הגשמים. קטיף הכותנה, שנעצר בשל החורף שבא במפתיע, חודש במלוא הקצב. אז בואו נתפלל ליבולים גבוהים בטיב מעולה. נוסיף ברכה לצוות הפלחים עם קטיף הכותנה, לראשונה לאחר שנים רבות. מה שאתם רואים פה למטה זה הכותנה. השנה עשינו 500 דונם כותנה, אחרי 10 שנים ויותר שלא עשו ביחיעם כותנה. ולא תפסנו אמנם שנה כל כך טובה, אבל זה נראה בסוף. בשלב זה אנחנו היום התחלנו לקטוף את העמק, את המחצבה כבר קטפנו, ויש לנו תוצאות די טובות במחצבה. לגבי המשך עוד לא ברור, כי כבר תפסנו איזה גשם, וגם תפסנו שנה לא כל כך טובה מבחינת האקלים, וגם מבחינת מחירים, כך שעוד קשה מאוד לדעת איך ייגמר. מה שראיתם זה את הקטיף ואת העגלות ביניים שלוקחות את הכותנה מהכתפות למהדק בשביל לא להפסיד זמן, ושופכות למהדק, המהדק מהדק, ועושות עושים בלות, אחר כך את הבלות האלה לוקחים למילוסי ושם מנפטים אותם. דבר חשוב זה השיתוף פעולה שעשינו עם געתון השנה. למעשה עבדנו איתם בשותפות מלאה על בסיס של יחסים טובים ולא כל כך כסף, למרות שהשנה באיזשהו מקום אנחנו משלמים להם קצת, אבל מעשה זה על שיתוף פעולה שבאמת באמת היה בצורה בלתי רגילה הצליח, ואנחנו מקווים להמשך בצורה כזאת.